אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום, שבת פרשת בלק. וירא בלק בן ציפור וכולי, מולך מזמין הרשע הזה את בלעם לקלל את ישראל. חז"ל אומרים, מתוך ברכותיו של אותו רשע אתה מבין מה רצה לקלל. ואחד הדברים שהוא אמר זה, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כעלים נטע אדוני, כארזים עלי מים. יזל מים מדלייו וזרעו במים רבים וכולי וכולי, פסוקים שמדברים דברים יפים מאוד, אבל מאחורי זה מסתתר רעל גדול שהוא התכוון להפריע ללימוד התורה בעולם. טוב הוא עליך יעקב ולבתי כנסיות ובתי מדרשות, כמו שאמרו חז"ל, מה זה כעלים נשאתה השם כארזים עלי מים? מה הקשר בין אוהלים? כנחלים ניטיו כעלים נטע השם. מה הקשר בין נחלים לאוהלים? אלא אומרים חז"ל, מה נחלים מעלים את האדם מטומאה לטהרה? אדם שנטמא טובל. ככה עולה תורה מעלים את האדם מטומאה לטהרה. מי כמונו יודע מה התורה עושה? מי כמונו יודע שמתעסק אני כבר שנים עם בני ישראל הצעירים והמבוגרים הרחוקים מדת ומכניסים אותם תחת כנפי השכינה, ואתה רואה מה שנעשה ברחובות ללא תורה, אתה רואה איך התורה הופכת אותה. את זה הוא רצה לעקור. רבותיי, ויש כאלה היום שהם בבחינת בלעם, שאת זה הם רוצים לעקור. כל דבר שבקדושה. הם נלחמים על כל בית כנסת ועל כל תפילה ועל הלכות תפילין ועל מה לא. על החמץ בפסח שיהיה חופשי, על תחבורה בשבת, על השם ועל משיחו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, איש ואישה, ילד וילדה, לדעת שאין לנו שיעור אין התורה הזאת. קו ההגנה שלנו ידע אותו בלעם. למה הוא רצה לקלל? כי הוא ידע איפה קו ההגנה. תראו עכשיו, ימח שמם הרשעים בצפון, איפה מכוונים את כל הטילים, את כל הכטב"מים? בסיסי צה"ל. הם כיוונו את זה פעם אחת על, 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 על מערכת של כיפת ברזל, פוצצו אותה. למה? כי זה מגן. אויב לא רוצה שיהיה לך הגנה. בלעם רצה לבטל את קו ההגנה שלנו, שזה התורה, שהם מעולי התורה, שהם אותם חדרים של תינוקות של בית רבן, שהם אותם בתי יעקב של בנות ישראל הצנועות, שהם הכוללים, שהם למעשה ההגנה האמיתית. אמרה מסכת מועד קטן מביאה שכשאליהו הנביא נפרד מאלישע הנביא והוא עלה בסערה השמיימה ברכב אש וסוסי אש, אז אלישע צעק, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. מה אומרת, מה זה אבי אבי רכב ישראל ופרשיו? אבי אבי, אומרת הגמרא, דתב לאון לישראל מרכב ופרשים. זאת אומרת, הגדול שבדור, התלמיד חכם, הוא יותר טוב מרכב, מפרשים, מפצצות, מטנקים וממטוסים ומכתב"מים, מה שאתה רוצה. כי זו התורה, ההגנה האמיתית שלנו. לכן כולנו נתאחד סביב התורה, נתפלל להצלחת לומדי התורה, נתפלל לנפילתם של שונאי התורה, שכל מי שרוצה להרים יד בתורת משה, הקדוש ברוך הוא יזיז אותו הצידה. שהשם יחזיר אותם בתשובה, ייתן להם דעת. יזכה בקרוב לגאולה שלמה, שבת. שלום וברכה, חזקו ונצחו.